אחת הבעיות המעניינות ביותר בתנועה מעגלית היא הבעיה הבאה. על גבי חישוק, חופשי לנוע חרוז ללא חיכוך. כאשר החישוק נמצא במצב אנכי, החרוז יהיה כמובן בנקודה התחתונה ביותר. אם נסובב את החישוק סביב המרכז שלו, במהירויות נמוכות, החרוז עדיין יישאר בנקודה התחתונה ביותר. אם המהירות תהיה גבוהה ממהירות שנקרא לה מהירות קריטית, ובהמשך נמצא אותה, החרוז יתחיל לטפס יותר ויותר גבוה. עד מתי החרוז יטפס? החרוז יטפס עד זווית אלפא, שהיא זווית שאנחנו לוקחים מהאנך, שווה ל-90 מעלות. למה החרוז בכלל מטפס? כאשר החרוז יוצא מהנקודת שיווי המשקל שלו, כלומר מהנקודה היציבה הזו, הרי שהוא נמצא בתנועה מעגלית. תנועה מעגלית עם רדיוס מאוד קטן. היות והוא בתנועה מעגלית, יש לו מהירות שהיא מהירות משיקית. לפי חוק ראשון של ניוטון, הגוף שואף להמשיך במהירות שלו. זה אומר שהוא לא מעוניין להישאר על המעגל הזה, אלא מעוניין לעבור למעגל עם רדיוס גבוה יותר. ולכן הוא מטפס. ככל שהוא מטפס, הוא מרוויח רדיוס שנהיה יותר ויותר ויותר גבוה. עד מתי? עד לזווית של 90 מעלות. מעבר ל-90 מעלות, החרוז לא ירצה לטפס. כי אם הוא מטפס מעבר ל-90 מעלות, הרדיוסים הולכים ומתקצרים. סיבה נוספת היא סיבת הכוחות. החרוז לא יטפס מעבר ל-90 מעלות, היות ובכל נקודה שהוא נמצא בזווית אלפא שהיא גדולה מ-90 מעלות, כל הכוחות בציר האנכי יהיו כלפי מטה. ולכן זה לא יהיה מצב יציב של הגוף. הוא יהיה חייב לרדת למטה. אין אף כוח שמצביע כלפי מעלה. אז נרצה לדעת, כאשר אנחנו מסובבים את הגוף במהירות זוויתית אומגה, כלומר החישוק מסתובב במהירות זוויתית אומגה, והחרוז שלנו נמצא בזווית אלפא, מה הקשר בין אומגה לבין אלפא? כלומר, איזה אומגה שם את החרוז שלנו בזווית אלפא? נפתור בשיטת שלושת השלבים. שלב ראשון, נבין את המישור שבו נע החרוז. החרוז שלנו נע במישור שהוא מאונח ללוח. כלומר, במישור הזה. הרדיוס של התנועה המעגלית של החרוז הוא הקו המקופקף כאן, והוא שווה ל-B סינוס אלפא. בשלב השני, נסרטט כוחות. נסרטט שוב את החרוז. הכוחות שפועלים עליו הם MG כלפי מטה, וכוח נורמלי מאונח לחישוק. הזווית כאן היא הזווית אלפא, ולכן אם אנחנו נרצה לפרק, אנחנו נפרק דווקא את הכוח הנורמלי, היות ואנחנו מעוניינים בכוחות שהם בכיוון מרכז המעגל, והוא כיוון מרכז המעגל, והכיוון שמאונח לכיוון מרכז המעגל. הכוח MG כבר מאונח לכיוון מרכז המעגל. ולכן את הכוח הנורמלי נפרק לרכיב בכיוון מרכז המעגל ששווה ל-N סינוס אלפא, ולרכיב שהוא מאונח לכיוון מרכז המעגל שהוא N קוסינוס אלפא. כאשר הגוף נמצא בשיווי משקל בנקודה הזו, בציר האנכי סכום הכוחות שווה ל-0. ולכן בציר האנכי N קוסינוס אלפא שווה ל-MG. נקרא למשוואה הזו משוואה מספר 1. בכיוון מרכז המעגל יש לנו רק כוח אחד שהוא N סינוס אלפא, ואנחנו יודעים שסכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל שווה ל-M אומגה בריבוע R. כלומר שווה ל-M אומגה בריבוע R הוא B סינוס אלפא. רגע לפני שאנחנו מצמצמים סינוס אלפא וסינוס אלפא, נבין שיש לנו כאן פתרון. הפתרון הראשון הוא אלפא שווה ל-0. הפתרון הזה מקיים את משוואה מספר 1 ומשוואה לכיוון מרכז המעגל שנקרא למשוואה מספר 2, כלומר במצב הזה N שווה MG, והזווית היא פשוט הזווית 0. כלומר, פתרון פיזיקלי אפשרי עבור המערכת, שהמסה שלנו נמצאת בנקודה התחתונה, כמו שציפינו.
נעבור לפתרון מספר 2, והוא הפתרון המעניין. בפתרון השני אנחנו יכולים לצמצם את סינוס אלפא, היות ואנחנו לא מצמצמים ב-0, אנחנו מדברים על זווית שהיא שונה מ-0, ונחלק 2 לחלק ל-1. במצב הזה אנחנו בעצם מתפטרים מהכוח הנורמלי שאנחנו לא יודעים מה הגודל שלו. אנחנו מקבלים 1 חלקי קוסינוס אלפא שווה ל-m אומגה בריבוע b חלקי mg, m ו-m מצטמצמים שווה לאומגה בריבוע b חלקי g. נבודד את אומגה בריבוע ואנחנו מקבלים אומגה בריבוע שווה ל-g חלקי b קוסינוס של אלפא. כלומר, קיבלנו כאן ביטוי שנותן את הקשר בין אומגה לבין אלפא. G ו-B הם מספרים קבועים. ננסה להבין את הביטוי הזה. כאשר אומגה שואף לאינסוף, כלומר, כאשר אנחנו מדברים על מהירויות מאוד גבוהות, אנחנו כמובן נרצה שהמכנה כאן ישאף לאפס. זה אומר קוסינוס אלפא שואף לאפס. מתי קוסינוס אלפא שואף לאפס? כאשר אלפא שואף ל-90 מעלות. וזה מדויק עם מה שציפינו. שמבחינה פיזיקלית, במהירויות מאוד גבוהות, החרוס שלנו יגיע לזווית אלפא שהיא שווה ל-90 מעלות. לעומת זאת, אם נסתכל על הצד השני, כאשר אומגה שואף ל-0, אנחנו נגלה שהביטוי הזה לא מכיל את האפשרות של מהירויות נמוכות. כי כאשר אומגה שואף ל-0, המכנה כאן צריך לשאוף לאינסוף. וקוסינוס הוא מספר מוגבל בין פלוס 1 למינוס 1, הוא לא יכול להיות שווה לאינסוף. ולכן אומגה שואף ל-0 לא נמצא כאן, הוא נמצא רק בפתרון מספר 1. מאיזה אומגה פתרון מספר 2 מתחיל להיות נכון? כלומר, מאיזה אומגה החרוס שלנו מתחיל לטפס ונוצר את זווית אלפא? נציב כאן אלפא שווה ל-0 ונקבל את האומגה הקריטי. נציב אלפא שווה ל-0, ואז יש לנו קוסינוס 0 הוא בעצם 1, ואנחנו מקבלים g חלקי b שווה לאומגה בריבוע, או אומגה שווה לשורש של g חלקי b. לאומגה הזה אנחנו קוראים אומגה קריטי. כלומר, עד אומגה שווה לשורש של g חלקי b, אנחנו בפתרון 1. אנחנו בזווית אלפא שווה ל-0. החל מאומגה שווה לשורש g חלקי b ומעלה, החרוס שלנו יתחיל לטפס, תהיה לנו זווית אלפא, כאשר במהירויות מאוד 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 גבוהות, החרוס שלנו יגיע ל-90 מעלות. הוא לא יכול לעשות יותר מזה.